שאלה 13, שאלת תכונות מספרים, אפילו הייתי אומר תכונות חלוקה. שואלים אותי פה, אומרים ש-X מתחלק ב-6 ללא שארית, ו-Y מתחלק ב-3 ללא שארית, ושואלים אותי במה מתחלק XY ללא שארית. בשאלות האלה, הכי קלאסי זה להציב את המספר הכי קטן שהוא לא 0, שמתחלק ב-6, ואת המספר הכי קטן שמתחלק ב-3, ולראות מה בעצם קורה. אז במקום X אני מציב 6, במקום Y אני מציב 3, הם הכי קטנים. 6 כפול 3 שווה 18. עכשיו אני אבדוק במה הוא מתחלק ואפסול תשובות. אז הוא מתחלק ב-4 ללא שארית? לא. נכון? 16 מתחלק ב-4 ו-20, אבל 18 לא, זה יוצא משהו עם חצי. ב-9 הוא מתחלק ללא שארית? יופי. לא הצלחתי לפסול. ב-5 הוא לא מתחלק וב-10 הוא לא מתחלק. כלומר, נשארתי רק עם תשובה מספר 2. זו השיטה היעילה ביותר. אם לא הצלחתי לפסול 3 תשובות, אז אני יכול בעצם לנסות עם הצוות אחרות. בדרך כלל אני לא אצטרך, כשעשיתי את ההצבה של המספרים הקטנים ביותר שמקיימים את הכלל.